יש לי של מדקטקס, זה 2022 ו-2023. יש לי קלף אחד של 2021, וכמו 20 קלפים, סיפרתי לסיפור מה קרה לכל הצער, שזה של 2018. התבלבלתי שאמרתי 2000, אני אראה לכם איזה אחד אני יותר מעדיף. הדבר ראשון, ב-2023 יש את זה. מה זה אם אתם שואלים? רגע, אני אפתח את זה. חכו רגע, אני פותח את זה. דבר ראשון, תראו את הפוסטר הענקי, ואם הופכים את זה, מפת משחק. בעונה הזאת אין מפת משחק שאתה יכול לשחק. בעונה הזאת מביאים לך את 4 הקלפים, שזה המסך, עבר, הפסיעה, המשחוקית והכסף, כאילו לשחד, כאילו, משהו כזה. אני עכשיו אסגור את זה, וזה ביחד, זה החוברת וזה התמונה. זה התמונה וזו החוברת. החוברת נראה כמו התמונה. פה מראים לכם כאילו את כל הסוגי קלפים שיש, איך משיגים אותם, באיזה קופסאות צריך לקנות בשביל להשיג אותם. ופה מראים לך את כל השחקנים שיש. עכשיו שאני הראיתי לכם, אני אחזיר את זה למקום. אני אראה לכם את כל הקלפים. יש לי גם קלפי כדורגל של המדבקות של הנבחרות הישראליות, אבל אין לי לזה את החוברת שאני יכולה להדביק את המדבקות. זה רק את המדבקות עצמם. הנה, זה כל הקלפים של 2023, עונת 2023. זה 2 קלפים, מקבלים אותם יחד שאתה קונה את החוברת, שאתה יכול לשים בפנים את הקלפים, וגם את אלו מקבלים יחד עם החוברת. עשיתי על זה הרבה סרטונים על החוברת הזאת, הרבה מאוד סרטונים. העונה הזאת הקלפים נראים גם הרבה יותר טוב. ככה אני סידרתי את זה, כל אחד יסדר איזה איך זה הוא עושה. אלו הקלפים שהכי אהבתי, הלבנים. אהבתי את הסגנון. העונה הזאת קניתי הכי הרבה חבילות, כי מהעונה הזאת יש לי כמו 100 פעמיים, והעונה הזאת יש לי כמו איזשהו 20 פעמיים. עכשיו אני אראה לכם את העונה הזאת. זו עונה שאין בה כאילו חוברת ולוח משחק. סליחה שאני חופר הרבה על אותו חוברות, פשוט אני רוצה להזכיר לכם כמה שיותר שיש לי מהקלפי כדורגל. אגיד לכם מי השחקן הכי אהוב עליי? רונלדיניו, הגדול מכולם, כמו שקוראים לזה, הגדול מכולם. כולם אומרים פלה, מרדונה, מסי, רונלדו, אבל השחקן שהביא הכי קסם לכדורגל ותרגילים זה רונלדיניו.
העונה הזאת, הנה זה גם קלף זהב, מהקוד זהב שהראיתי בסרטון הארוך הקודם. זה הקלף שהכנתי, דומה. אם דומה תרשמו בתגובות. זה הקלף 100 של סלאח, קלף שחור של סלאח. קלף שחור, בגלל שבקבוצה שלו פה לא היה לי מקום לשים עוד קלף של הקבוצה הזאת, שמתי אותו פה. גם שמתי אותם מאחוריהם, כי גם פה אין לי מקום, אתם רואים? עשיתי את הקלף הכי חזק במשחק, שזה 101. אם אתם אוהבים שאני עושה סרטון על הקלפים האלו, תנו סאב ולייק. אני ממש משקיע בקלפים האלו. שמעתי שעשה עונה שלהם, של היורו. לא מצאתי את זה בחנויות. או הנה ברסה. וזה סיטי, גם מטורף. יש פה את דורטמולד. לא יודע אם אמרתי את השם נכון. יש לי פה גם את בלי גם. השנה הוא כבר בריאל. מה אני אוהב הכי בקלפים שלהם? את הקלפי עבר של השחקנים. שחקני עבר כאילו שעושים להם כאילו קלפים. וזהו. מקווה שנהניתם. זה הסרטון היום, הראיתי לכם את שתי העונות. שתי החוברות שיש לי למדטקס, שזה 2022 ו-2023. אין לי של 2021, 2020, 2019, 2018. אפילו שעשיתי את הקלפים של 2018. הקלף של 2021, זה שתי החוברות היחידות שיש לי של מדטקס, של שתי העונות. זה שתי העונות היחידות שיש לי. אלה הם חוברות, ועוד הרבה. חכו, אני כבר בא. חזרתי. תראו כמה יש לי פעמיים. אני אשים מהשקית ואראה לכם. זה פשוט יותר מדי פעמיים. אם תהיו בסוקסי תראו כמה פעמיים יש לי מהעונה הזאת, ותראו כמה פעמיים יש לי מהעונה הזאת. לא יודע אם שמים לב לכמות. שמתי את שתיהם שזה אותו סוער מקדימה של העונה הזאת ושל העונה הזאת, אבל מהעונה הזאת יש לי יותר פעמיים מאשר מהעונה הזאת. אפשר אפילו להסוות. תראו, אפשר אפילו בכלל להסוות. זה הכל, מקווה שנהניתם. זה שתי החוברות שיש לי של 2022 ו-2023. מקווה שנהניתם. אז תזכרו לשים לייק, לשים סאב, יאללה, ביי.